היום ה-30/10/2009, הגיע הזמן לעשות דיאטה, להוריד את כל השומנים. אני הולך להשתמש במדבקות שנקראות SP6. המדבקות האלה, המטרה שלהן זה להוריד את הרצון לאכול פחמימות, סוכרים, עוגות, כל מה שקשור לפסטות ובורקסים, שהכל יפסיק. בואו נראה קודם כל כמה אני שוקל. אז מדובר על 93.9, כמעט 94 קילו. אוקיי? אז אנחנו משתמשים במדבקות האלה. המטרה שלנו, כמו שאמרתי, להוריד את הקרס. כן, חשוב מאוד שזה ייעלם. איך משתמשים במדבקות? בואו נראה. יש פה חוברת שאומרת לנו בדיוק איפה לשים את המדבקה הראשונה. את המדבקה הראשונה אנחנו צריכים לשים ביום הראשון על הרגל. אז בואו נפשיל את זה, נשים את הרגל וניקח את המדבקה הראשונה. אני מוריד את הדבק, שם את זה כאן, זה כל הרעיון. המדבקה עצמה לא מעבירה שום חומר לתוך הגוף. כל מה שהיא עושה היא משפיעה על השדה האלקטרומגנטי של הגוף שלנו, שאומר לגוף שלנו מעכשיו, מספיק עם פחמימות, מספיק לאכול עוגות, מעכשיו דיאטה. שיהיה לנו בהצלחה. אוקיי, היום ה-6/11, עבר שבוע, אנחנו בדיאטה של המדבקות ורוצים לראות את התוצאות. בואו נשקל. כן, 89.4, הורדנו משהו כמו 4 קילו בשבוע. אז איך זה עובד? המדבקות למעשה יוצרות מצב חדש לגוף שלנו. הן אומרות לגוף, תפסיק לצרוך פחמימות. תפסיק לחפש כל הזמן לאכול ולאכול ולטחון אוכל. תפסיק לחפש את המתוק כל הזמן. ככה זה עובד, פשוט מאוד. מה שעבר עליי השבוע זה כל מיני דברים מדהימים. למשל, ביום ראשון, בתחילת השבוע, לא אכלתי לעצמי מיץ. בדרך כלל אני הולך לעבודה עם בקבוק של מיץ, פטל, ושותה את זה כל היום. לא התחשק לי מתוק. ביום שני שמתי לב שאני מחזיק עד שעה 12. עד היום, עד לפני שהתחלתי להשתמש במדבקות, עד שעה 12 הייתי אוכל פירות. בננו, תפוח, תפוז, אגס, כל הזמן מתמלא בפירות עד שעה 12, ובשעה 12 אוכל את ארוחת הצהריים. אני הבאתי איתי לעבודה פירות, שום דבר, לא נגעתי בהם. בשעה 12 ראיתי שעכשיו 12, יאללה. נוכל. ביום שלישי כבר שמתי לב לעוד משהו שקרה. התחלתי לאכול פחות. הכמויות, מבחינה של הכמות ששמתי בצלחת, הרבה פחות. זאת אומרת, פחות. וזה היה נפלא. עכשיו, שלא תחשבו שצמתי ושמרתי בצורה קיצונית. הייתי השבוע בשתי חתונות. ביום רביעי הייתי במעלה החמישה בחתונה. ביום חמישי הייתי זה היה באורה חתונה, אכלתי טוב, היה נחמד, אבל לא התמלאתי, לא התפוצצתי, לא רציתי לחפש כל הזמן עוד אוכל ועוד אוכל. אז זהו, שבוע עבר, נמשיך עם המדבקות, נראה מה יקרה שבוע הבא. תודה. שוב שלום, היום ה-20/11/2009, עברו שבועיים מאז הפגישה האחרונה שלנו, כמה דברים נפלאים קרו בחיים שלי, נולדה לי בת, במזל טוב, לפני שבוע, ואנחנו גם צריכים לראות מה המצב של המשקל שלי, אז בואו נבדוק את העניין הזה. אוקיי, 87 קילו, זאת אומרת ירדנו בשבועיים עוד 2.5 קילו, מצוין, הבת שלי יהיה אבא יותר רזה, יותר בריא,
ובשביל זה אנחנו משתמשים במדבקות. אנחנו כל יום שמים את המדבקה במקום אחר, יש תרשים שאומר בדיוק איפה שמים כל מדבקה. 5 ימים אנחנו משתמשים במדבקות, יומיים עושים הפסקה, וזה פשוט עובד. הרצון לאכול מתוק, הרצון לאכול פחמימות יורד, וככה אפשר לעשות דיאטה. לא חושבים על אוכל כל הזמן, וזה הרעיון של המדבקה. קל לרזות, הרבה יותר קל לרזות. אז שיהיה לכם בהצלחה. אז היום אנחנו ביום רביעי, 2/12, אנחנו ממשיכים עם הדיאטה של המדבקות, רוצים לראות איך זה מתקדם. כל מה שיש לנו לעשות זה להישקל. אז הנה, בפחות משבועיים, הורדנו עוד 2 קילו, אנחנו על 85.6. המדבקות עובדות, הכל עובד, כל מה שצריך לעשות זה להשתמש בהם. 5 ימים רצופים, יומיים מפסיקים. זה כל הרעיון של המדבקות, כמו שאתם רואים, פשוט מרזים. זה לרדת בגדול, בלי לסבול. כל הרצון לאכול ממתקים, פחמימות, סוכרים, הכל לא יורד, הכל נעלם. ומה שאנחנו נשארים זה עם הרבה פחות שומנים. זה הרעיון של המדבקות שלנו. שיהיה לכם הרבה בהצלחה. טוב, שוב שלום לכם, היום ה-9/12/2009. אנחנו למעשה חודש ו10 ימים אחרי שהתחלתי בדיאטה שלנו. בואו נראה כמה הורדתי. להזכירכם, התחלנו ב-94 קילו. בואו נראה עכשיו מה המצב. אוקיי, 83.6, 10 קילו פחות. בהחלט גם רואים שבטן שלנו נעלמה, זה הרעיון של הדיאטה. והכל הודות למוצר הפשוט הזה, SP6 Complete. זה מאוד מאוד פשוט להשתמש, מדבקה, שמים אותה פעם ביום, משתמשים בה במשך כל היום, 5 ימים רצופים, ביום השישי והשביעי לא משתמשים, ההשפעה ממשיכה גם ביומיים האלה, ופשוט מורידים במשקל. זה קל, זה פשוט, זה לא דרש ממני לעשות פעילות גופנית, לא דרש לעשות שום דבר יוצא דופן. התיאבון יורד, הרצון לאכול פחמימות וסוכרים, עוגות וכל מיני מאפים יורד, אוכלים פחות, מורידים במשקל. צריכים לזכור דבר מאוד פשוט. אם נמשיך לאכול את אותה כמות של אוכל שאנחנו אוכלים, לא נרד במשקל. אבל הרבה אנשים שעושים דיאטה לא מצליחים להתגבר על הרצון לאכול. לא מצליחים להתגבר על הרצון לאכול כל הזמן ולחפש אוכל. הם מסתובבים כל היום רעבים. עם המוצר הפשוט הזה, אנחנו כבר לא מסתובבים רעבים, והדיאטה מאוד מאוד פשוטה. כל מה שנשאר לעשות זה להזמין את המוצר ולהתחיל להשתמש בו. שיהיה לכולנו הרבה בהצלחה.